not easy because all of these situations that happen in Israel. Just 1 week ago, both of us were in the Miluim, and now we need to study in the university. So you need to change the mind really fast. But it's also an honor to do that because this is the life in Israel, and that's what it means to be a soldier in Miluim. בהתחלה זה היה מאוד מוזר, לחזור לשגרה עם כל מה שקורה עכשיו במלחמה, עם החטופים שעדיין שם. אבל עכשיו זה טוב לחזור קצת לשגרה, קצת ללמוד, להמשיך קצת את החיים. האמת שזה מאוד מרגש, בטח בצל כל התקופה האחרונה שעוברת עלינו במדינה. כן, משהו שציפינו לו וחיכינו לו. האמת היא שחלום, חיכיתי בקוצר רוח, והאמת היא שענה ענקית. ניהול טכנולוגיה, שנה ג'. אני נוסעה לצאת מפה ולחפש עבודה טובה ולהיות בעבודה פה בישראל. מתכנן לסיים את הלימודים של תואר ראשון במשפטים, להמשיך תואר שני, מסלול עם תזה, מסלול מחקרי, ולקדם את זכויות הנשים במדינת ישראל, לעגן זכות בחקיקה של שוויון זכויות לנשים ולמיעוטים. I'm learning HR. I'm really expecting to work with people. I think it's good for me. I'm very friendly. לפגש את חברים, לפגש את האנשים של התואר, לראות כולם בכיתה אחרי כל המלחמה, זה היה ממש כיף. זה בעיקר תחושה של ביחד ובעיקר חברתי, כאילו האנשים שאנחנו מסתובבים איתם נמצאים באיזושהי תחושות דומות, כאילו זה מחזק. התרומות מאוד חשובות, כי יש מלא סטודנטים פה והתרומות מגיעים ועוזרים לכולם ונותנים לנו קצת כוח להמשיך. It's super hard to be a student and to work beside it because it's super hard and you have lots of things that you need to do and classes, and mainly for soldiers, for people who have been in Miluim, more than money, you feel like a good spirit, like that people support you and that people appreciate what you do for them. כל מי שתורם, יש לזה חשיבות מאוד גדולה ברמה הכלכלית עבור כל סטודנט וסטודנט, וגם המשמעות של זה נותן משמעות לדברים שעושים, אז בעיקר תודה. תודה רבה, ובלי התמיכה כנראה שזה היה הרבה יותר מורכב. זה נותן איזושהי תחושה שיש מי שנמצא שם לעזור ולהכיל את המצב, ולהקל על הסיטואציה מבחינת אלו שהסיטואציה כבדה עליהם. תודה רבה לתרומות. אין כמו משפחת בר אילן.